דבר אליי, לחוץ! חגי! יש לי אור? מי מולי? מי מולי? מורדכי, אני צריך חיפוי. נפגעת לי, לא יאומן. מורדכי! חגי, אני צריך חיפוי! נפגעת! פינטו. פינטו, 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 תקשיב לי. פינטו! תן לי ריצה ספרינט לשם, אני מחצה עליך. נשמה שלי. אתה בסדר? די, זה ספיק, זה ספיק. אתה בסדר, אחי? כן, אבל באמת... הנה, עכשיו צלם אותו ככה, תובב, יוטם! יוטם, תובב! פאסין, עבודה פאסין שם. כן, אחי. אני אשכת את זה. אבל בסוף...